עוסק בשביל ישראל בא מנקודה לחלוטין שונה, אני חושבת, מהמחקר של אסף, וגם בא ממקום אחר שממנו רובכם באים. הוא בא מהעדפה ברורה שלי לבתי קפה על פני הליכה בשטח, ומהיותי תל אביבית. ובשלב מסוים, אני יודעת שזה מגונה בחלקים האלה של ירושלים, אבל יותר טוב, יותר טוב מיד להודות ואז לקוות לרחמי הקהל. זה בטח כמו שבפיתן. בשלב מסוים, לפני מספר שנים, אני פתאום התחלתי לשמוע יותר ויותר חברים שנעדרים אירועי הקפה של שבת ואומרים, אנחנו יוצאים לשביל ישראל, אנחנו הולכים בשביל ישראל. וככל ששמעתי יותר את האמירה הזאת, החוש הסוציולוגי-פוליטי שלי התחיל להתעורר. כי שאלתי את עצמי, מה קורה פה? מה קורה פה? למה אנשים שהם אינם חלק מתרבות הטיולים, פתאום מתחילים לצאת במספרים גדולים? למה צעירים כל כך הרבה מתחילים ללכת, ודווקא בשביל הזה? למה אני מתחילה לראות כל כך הרבה מוצרים שמזוהים עם שביל ישראל? מה שאתם רואים כאן זה קרטונים של חלב של תנובה, אני לא יודעת כמה אתם יכולים לראות שיש עליהם סימונים של מקטעים של שביל ישראל. אמרתי, בעצם צומח פה אייקון לאומי, ואני רוצה לדעת על מה הוא נופל, על מה הוא יושב. כי הרי מטיילים כבר עשרות שנים, כמעט כבר 100 שנה אפשר להגיד, אם אנחנו מתחילים מ-1903, כבר יותר מ-100 שנה. מה אחר כאן? מה שונה כאן? איפה, למה זה מתחבר? ואז אמרתי לעצמי, אוקיי, אני אתחיל, כמובן עשיתי ראיונות, והלכתי למקומות, ודיברתי עם אנשים, ואז אמרתי, רגע, אולי זה לא ישראלי כל כך, אולי זה משהו שיש בו לפחות תערובת, את אותה תערובת שאסף קודם דיבר עליה, של אוניברסליזם, משהו גלובלי, משהו שקורה מסביב, והמקרה הישראלי, ומה שהדהים אותי, זה כשניסיתי להציע את זה לאנשים שאני מדברת איתם במסגרת המחקר הזה שלי, אז אמרו לי, תעזבי, זה רק ישראלי, זה הכי ישראלי. זה אין משהו יותר ישראלי מההליכה בשביל ישראל, זה שביל ישראל, ישראלי. ואני ככל שאני חוקרת יותר, אני רואה יותר ויותר תופעות דומות במקומות אחרים, בהרבה מאוד מובנים, וניכנס לעניין הזה. אתם מכירים את הקטע הזה? אז אתם עושים את השביל? מה הרחשה? איזה שביל? שביל ישראל, הוא הצביע על הסימון הכחול לבן כתום שעל אחד הסלעים. מה זה אמרה? לא היה בכוח לעכל את קולה לסימן שאלה. אך יחד גבר, חשבתי שאתם... לאן השביל הזה? שאל האורה. נו, עכשיו אתם כבר צריכים לדעת אחרי שאתם רואים את אורה בדחיפות. יותר מדי דברים טבעו לפתע את הבנתם וכו' וכו'. זה קטע מאישה בורחת בבשורה של דוד גרוסמן. שבעצם הם בורחים אל השביל, כן? זאת אומרת, הם עוזבים את העיר ששם יכול להגיע קצין העיר ולדפוק על הדלת ולבשר להם את הבשורה, והם הולכים מחוץ, אבל במידה מסוימת אסף זה כמו התשובה, היא לא יודעת שהיא הולכת את שביל ישראל. היא לא יודעת, זאת אומרת, השביל הוא בעצם, הוא לא ממשות. הוא מסמל משהו, יש אמנם סימונים של הצבעים שם, אבל כשלעצמו השביל מהווה מקום, וזאת הייתה התשובה לשאלה שלי כשגמרתי את כל המחקר, הוא מקום, כבר אני אגיד לכם את השורה האחרונה, שאליו הולכים או אליו בורחים כדי להתרחק מכל מה שאנחנו לא אוהבים היום בארץ. אנחנו מתרחקים מהפוליטיקה, אנחנו מתרחקים מהאיור, אנחנו מתרחקים מלחצי היום יום, ועוד כהנה וכהנה. נכון, זה בדיוק הטענה שלי. יפה מאוד, קדמת את המאוחר. אז אני אומרת,
מה בכל אופן ישראלי בשביל ישראל, כי אני אדבר גם על הדברים אחרים. קודם כל יש את האתוס הציוני, אבל לא רק של להכיר את הארץ, של ידיעת הארץ, יש את האתוס הציוני של כיבוש הארץ ברגל. ההליכה, ההליכה כסימון של המקום בבחינת תביעת בעלות ושייכות. ולמה זה התחבר לי בהמשך? כמובן אנחנו, יש לנו אלף אינדיקציות לזה בכתובים, בזיכרונות, בטיולים של הפלמ"ח ועוד אלף ואחד דברים. כאשר אני ראיינתי ערבים על שביל ישראל ושאלתי אותם למה הם לא הולכים בשביל ישראל. זאת אומרת, קודם שאלתי אותם על הליכה בכלל, אתם יודעים שהתרבות הערבית היא לא תרבות הולכת לצרכים של פנאי ולא של ספורט ולא וכולי, זה תרבות שהולכת לצרכים פונקציונליים, שצריך ללכת ממקום א' למקום ב', אבל אין תרבות של הליכה, ולכן סקקיני לא, אם הוא טייל, הם טיילו מסביב לאזורי המגורים שלהם, או כמו שאמר לי אחד מורי הדרך הערבים שראיינתי אותם, הוא אמר לי, אנחנו בני הארץ הזאת, אנחנו לא צריכים ללכת מלמטה עד למעלה כדי להגיד זה שלנו. הוא אומר, לי מספיק ללכת מסביב לכפר ולכתוב זאתר, וגם אז אתם מעלים הליקופטרים, כי הזאתר הוכרז כצמח שאסור לכתוב אותו. הם אמרו, אנחנו... יש סיבוב שפילים חדש, את כמה שקולים מילים של הרשות, הם שני צבעים בלבד. אני יודעת. אני יודעת, אין ספק, אבל מה שאני אומרת שמידת הנוכחות, ההליכה שמתפתחת היום בציבור הערבי, זה בעצם תהליך של ההעתקה של נורמה של המעמד הבינוני בעיקר היהודי, ואנחנו רואים גם סוגים שונים של הליכות, כמו הליכות ספורטיביות של נשים ערביות מסביב לכפרים הבדואים, המוכרים והלא מוכרים בנגב וכדומה וכדומה, אבל זה לא חלק אינטגרלי, זה מיובא מאירופה, וזה, אסף הזכיר את זה בקצרה, זה גם המסורת החינוכית שעסקה בזה, היא בעצם מגיעה מגרמניה וממרכז אירופה של להוציא ילדים לשטח כדי לחבר אותם לקרקע בעניין הזה, זה הכל העתקה של דברים שהביאו וקיבלו צביון מקומי, כמו הרבה תופעות פוליטיות וסוציולוגיות אחרות. עכשיו, יש לכם את אופיק נער, סקר יחד עם סקקין יעדיו ואחדים, נוציא גם ספר, שבעקבות זה גם איזשהו בעיתון הירושלמי שם. נכון, יש עכשיו דבר כזה. עכשיו, יש גם תרבות של יצירת עובדות בשטח, כן? שאנחנו החלטנו שיש שביל, אז, וזה כמובן קורה הרבה יותר מאוחר, השביל נחנך ב-95, אחרי למעלה מעשור שהוא מסומן, אני אדבר תכף עליו, אבל אתם יודעים, לשביל אין מעמד סטטוטורי. אין מעמד סטטוטורי, אין לו מנהלת. בעצם מנהלת אותו במידה מסוימת הוועדה לשבילי ישראל, יחד עם הקרן הקיימת, ועם רט"ג, רשות הטבע והגנים, כאשר בין שלושת הגופים האלה יש יחסי אהבה שנאה כמו בכל משולש, כיסא עם שלוש רגליים זה לא הדבר הכי יציב, ואז יש חיבור הרבה יותר טוב בין רט"ג לבין קרן קיימת, והחברה להגנת הטבע בכלל מרגישה עכשיו, תכף אני אסביר לכם גם למה קצת נידחת בנושא הזה, אבל בעצם יצרו בשטח שביל, כשתהליך ההתייעצות לגבי הנתיב שלו היה, אם היינו, היום מבקר המדינה היה כותב על זה משהו, כן? מבנה שאורי דביר יחד עם אברהם תמיר, אבל אברהם תמיר נפטר לפני שהוא אפשר היה לחנוך את השביל, אורי דביר ישב ושלח שאלות למדריכים של החברה להגנת הטבע וכל מיני אנשים שהולכים ברגל, אולי יש פה אנשים שקיבלו ממנו את המכתב, שאל אותם לאן כדאי ללכת. ואז כשהוא ניסה לחבר את כל ההצעות שקיבלו לאן ללכת, הוא קיבל מרחק של בערך 10,000 קילומטר, וזה אי אפשר היה לעשות שביל כזה, והוא החליט על דעת עצמו עם עוד אנשים. אין לנו פרוטוקולים של הוועדה שסימנה את שביל ישראל המקורי, לא נרשמו פרוטוקולים, אי אפשר לדעת מה בדיוק הנימוקים שלהם היו, אבל מה שמעניין מאוד לדעת בהקשר הזה, שהשביל הזה הוא נופל לתוך קטגוריה של שביל מעורב. מעורב בין מה שקוראים שביל אורגני. שביל אורגני זה שביל שתמיד אנשים הלכו בו מצד אחד של הכפר לצד השני, או מהצד הזה של ההר או לצד השני. ושביל נחותי זה שביל שמחליטים
לעשות אותו מסיבות כאלה ואחרות, פוליטיות, תעבורתיות וכיוצא באלה. אגב, שביל, יש הרבה שבילים שמתים, שביל שלא הולכים בו, הוא מת. שביל ישראל הוא בעצם חיבור של שבילים אורגניים עם קטעים מלאכותיים, שזה תמיד מעלה את השאלה איזה חלקים חיברו ואיזה חלקים, אילו חלקים לא חיברו, למה חיברו חלק ולמה לא חיברו חלק אחר, וזה שאלות שלפעמים נוגעות בנושא של שיעתוק יחסי הכוח בתוך החברה, כי למשל ירוחם לא מחוברת, ושדה בוקר, שזה יישוב יותר קטן, מוקף בחיבורים, כן? ויש כאלה שטוענים שבעצם זאת הייתה הזדמנות להביא את השביל למקומות שאינם מחוברים באופן אורגני במשך שנים לתוך מפת הטיילות, אבל פסחו עליהם כי בראש הם היו עיוורים במובנים מסוימים, כמו שכולנו יש לנו עיוורון לדברים מסוימים, אם אנחנו לא באמת מודעים למטרה של לעשות פה איזושהי קורקציה למפת הטיילות הישראלית. עכשיו זה גם מאוד ישראלי, כי יש הוויכוח הפוליטי, מיד אני אגע בו, וגם אופן ההליכה. אופן ההליכה, ישראלים, בניגוד לטיילים בשבילים ארוכים אחרים בעולם, הם הולכים בדבוקות. לא, מעט מאוד הולכים לבד באופן יחסי. החלק, שיעורם של אלה שהולכים לבד בשביל ישראל הוא נמוך ביותר, בהשוואה לשבילים ארוכים אחרים, כמו הקמינו בספרד, או נתיב האפלאצ'ים, או הרבה מאוד שבילים אחרים. האורך של שביל ישראל הוא כ-1,000 קילומטר, give and take. זה משתנה כי מדי פעם יש שינויים באורך של השביל. הוא נחנך ב-95, מי שיזם אותו זה אברהם תמיר, שבעצם העביר את המקל לאורי דביר, שהיה אז יושב ראש הוועדה לשבילי ישראל, אז קראו זה הוועדה לסימון שבילי ישראל, הסימון עכשיו כבר לא... סליחה, אני חייבת לתקן אותך, אני נורא מצטערת, סליחה. מדברת שבילי דביר, אני הבת של אורי דביר. כן? כן. אנחנו שומעים את זה פשוט... בואי תגיד. דברים אחרים שאפשר לדייר רק בדבר הזה, ואני חושבת שגם יהודסי שיושב כאן בקהל יכול לומר לנו. הרעיון של שביל ישראל ישב באיזושהי ועדה שישבה החברה, והבאה תמיר היה שם. אבא אור דביר הוא בעצם התחיל את היוזמה של כל הסימונים. נכון, לגמרי. לגמרי, אין לי בכלל ויכוח איתך, את מפרצת לדלת פתוחה. אני רק אמרתי שאברהם תמיר כתב עוד קודם על הרעיון, ואז הפגישו ביניהם, ובהחלט אורי דביר היה המבצע מאלף והטף של המהלך הזה. גם אברהם תמיר נפטר בשלב הרבה יותר מוקדם. אין בכלל ספק. שילה, לא לוקחים ממנו אפילו גרגר מהביצוע של הדבר הזה ומהדחיפה של זה למקומות, אין פה בכלל מה לתקן. הוא מתוחזק כאמור על ידי שלושת הגורמים האלה. הועיל ולשביל אין מנהלת, והועיל ואין שום דרך לדעת בדיוק כמה אנשים הולכים בשביל, יש הערכה. הערכות נעות בסביבות כ-1,000 שביליסטים, שביליסטים כאלה שהולכים את כל השביל, לא רק עושים צ'רי פיקינג לקטעים היותר מוצלחים, ויש כמה עשרות אלפים בשנה שנוגעים בשביל. שנוגעים בשביל, חלק מהשביל באים לשבת, עושים חלק וחוזרים הביתה, ממשיכים את זה לכמה שנים וכולי. השביל במתכונת הנוכחית שלו איננו חוצה את הקו הירוק. לזה יש שינוי... מה? אני יודעת שזה דברים שהם נורא, הם נורא נוגעים בלב של אנשים שזה חשוב להם, באמת, אני לא מזלזלת בזה בכלל. עכשיו, ההליכה בשביל, ובמיוחד בשביל לאומי, יש בה אמירה, היא לא ניטרלית. וזה אחד הדברים המעניינים. אנחנו שואלים אנשים שהלכו בשביל, שהולכים בשביל, יש איזו משמעות פוליטית להליכה שלכם בשביל? והם אומרים, כמובן לא, מה פתאום, הם בכלל דוחים את הרעיון הזה. אבל כשאנחנו שואלים אותם, למשל אחר כך,
מה הרגשת כשהלכת בשביל? מה הסיפור שלך שהלכת בשביל? אז יש כאלה, יש שפע של ציטוטים שאומרים, הלכתי בשביל והרגשתי הרבה יותר פטריוט. הלכתי בשביל והרגשתי הרבה יותר ציוני. הלכתי בשביל והרגשתי הרבה יותר מחובר בארץ. וזה תהליך פלאי כשאתם חושבים על זה, כי בעצם בשביל, חוץ מהסימונים של הצבעים, אין שם שום דבר. זאת אומרת, כמות המידע או, או השלטים שיש היא מאוד קטנה יחסית. זה התהליך הוא תהליך של טרנספורמציה שאנשים עוברים על ידי הליכה, שזה מביא אותנו לתוך אותו מושג מאוד ידוע שטבע הסוציולוג טרנר, שהוא קורא לזה צליינות חילונית. צליינות חילונית זה מונח שלקוח כמובן מהצליינות הדתית, ששם הולכים למקום מסוים, ויש תהליך של עלייה על הרגל למקום המסוים הזה. צליינות חילונית לא הולכים למקום מסוים, אבל יש תהליך מאוד דומה של טרנספורמציה אישית שקורית תוך כדי ההליכה. כי שביל ישראל מתחיל ממקום שהוא בעצם סתם, בית אוסישקין בקיבוץ דן, והוא מסתיים ליד אלת, גם במקום שהוא סתמי, הוא לא מגיע למשל לקתדרלה גדולה, הוא לא מגיע למקדש, הוא לא מגיע לסוג של מקומות שבדרך כלל הצליינות הדתית הייתה עושה אותם. אבל יש פה תהליך מאוד מאוד דומה מבחינה רגשית. עכשיו אתם רואים במדינת ישראל, כשאתם הולכים, אתם מגיעים לנקודות של גבול, זה ממחיש איזשהו מרחב, מרחב מוגבל, מרחב סגור, מרחב שאי אפשר לעבור אותו. מה אנחנו יודעים על הליכה בשבילים ארוכים? ואנחנו רואים שזה הליכה בשביל ישראל, זה חלק מתופעה עולמית, יש עלייה מאוד מאוד גדולה במספר ההולכים בשבילים ארוכים, זה חלק מכל תעשיית התיירות המאוד גדולה, שהיא היום אחת מהתעשיות הגדולות ביותר בעולם, תעשיית התיירות, של אנשים שנוסעים מרחקים ארוכים במיני כלי רכב כדי להגיע להתחלת השביל המסוים, הארוך הזה. ויש את שביל הים בפורטוגל ויש אין ספור שבילים כאלה, וגם לגבי שביל ישראל, חלק גדול מההגעה אליו, אם לא הולכים אותו במכה אחת, אז בעצם יש תהליך של נסיעה לשם וחזרה משם, בהתחשב בעובדה שבישראל למשל אין תחבורה ציבורית בשבת, זה מחזיק תעשייה שלמה של מובילים אל השביל, הלוך וחזור, דבר שיש לו עלות מאוד גבוהה, זה מצטרף בהחלט לעובדה שהעלויות האלה הן עלויות שמגבילות את מספר האנשים שיכולים ללכת בשביל. יש גם כאלה שהולכים בשביל בעיקר מנימוקים, בשבילים ארוכים של לאומיות ושל סביבתנות. סביבתנות הפכה להיות אחד האלמנטים המאוד מאוד חזקים בהליכה. עכשיו, הליכה בשביל ישראל במובן הזה היא דוגמה מובהקת, כמו שאמרתי, של צליינות חילונית. היא נושאת איתה איזשהו זכר ארוך, טווח של עליות דתיות, אבל היא לא מנסה לשחזר אותם. דרך אגב, היו כאלה שניסו לשחזר את העלייה לרגל בשלוש הרגלים, אבל לא הצליחו בזה, זה לא תפס. עכשיו, רוב ההולכים הם אנשי מעמדות הביניים, להליכה בשבילים ארוכים, זה יש עלות ניכרת, זמן, ציוד, כלכלה, נסיעות ופנאי. אלה אנשים שמפנים זמן כדי לעשות את זה. אז לא כולם יכולים ללכת. אנשים שעובדים מבוקר עד לילה ברחיצת כלים במסעדה תל אביבית או ירושלמית או בכל מקום אחר, אינם יכולים להרשות לעצמם את המהלך הזה. זה סמל של שביל הפלאצ'ים. יש שורשים יהודים כמובן של שלושת הרגלים, יש את הנושא של גלות, של תנועה של יהודים, תקראו את הספרים של חביבה פדאיה למשל, היא מדברת הרבה מאוד על הנושא של התנועה כחלק מהקוגניציה היהודית הבסיסית של תנועה במרחב, הרבה פעמים לא תנועה וולונטרית אבל קיימת, וזה נשמר איפשהו ב-DNA ומתורגם אחר כך בפרויקט הציוני לסוג אחר של הליכה. יש את כמור תנדודים בפזורה, ויש היו הרבה איסורים הלכתיים על יציאה להליכות ארוכות.
וזה רק דוגמה אחת, ויש ניסיון לשמור את האנשים בתוך תחומי הקהילה. הייתה לגיטימציה להליכה רק ממטרות מסחריות, טקסיות, או כמו ניחום אבלים ולצורכי פרנסה. עכשיו, ההקשר הציוני הישראלי, אסף דיבר עליו, ואני אגע בו רק בקצרה, השביל הוא תוצא ישיר של החשיבות שיוחסה במפעל הציוני לטיול והליכת פנאי ברחבי ישראל. היו על זה המון, למה ב-1903 לא דיברו כל כך על לאומיות? הם באמת בהתחלה ניסו לנתק את זה מהשיח הלאומי. הם עסקו הרבה בשיום, מתן שמות עבריים למקומות ולצרכים, אבל הם לא, רק בהדרגה, עם התגבשות התפיסה של ארץ וריבונות ולאומיות, הנושא הלאומי הלך ונכנס יותר. ויש לנו ממש רצף, יש המורים ובני המחשבות הראשונות, יש מסעות הפלמ"ח, יש את הצעדות העממיות אחר כך, צעדת שלושת הימים, צעדת ארבעת הימים ואחר כך צעדת שלושת הימים, צעדת ירושלים, צעדת הגלבוע, צעדת התבור, יש אין ספור כאלה. מספר הצעדות ירד בצורה מאוד מאוד משמעותית מסוף שנות ה-70, שנות ה-80 ואילך. הספורט העממי הזה, שגם עודד על ידי צה"ל, כל הלוגיסטיקה עמדה, הוא הלך ונעלם, וגם כמובן בתי ספר, סליחה? מה? הכל גדל, אבל הצעדות כאקט שהולכים כולם יחד בצורה מאורגנת על פי בזה, הלך ונעלם. גם בטיולי בתי ספר חלה ירידה מאוד... גם בטיולי בתי ספר חלה ירידה מאוד גדולה בשנים האחרונות, מפני שיש מאוד קושי להוציא את התלמידים. התלמידים אינם רוצים לטייל במסורת הזו של ההליכה. זה חלק עדיין מתוכנית הלימודים וחייבים לעשות את זה, אבל נוספים לזה כל מיני טיולי אטרקציות וכיוצא באלה, למרות שזה אסור לפי משרד החינוך. שביל ישראל, אני אומרת, זה בעצם טקסט, מבחינתי זה טקסט השביל, אני קוראת אותו ומנסה להבין מה הוא אומר מבחינה חברתית, מבחינה פוליטית, תרבותית וכלכלית. אם מדגימה הליכה בשביל, וזה קצת אסף אמר קודם, אם מדגימה כמה ממאפייני היסוד של הקולקטיב הישראלי יהודי עכשווי, שיש בו אחדות ניגודים בין אינדיבידואליזם מאוד חזק, וזה בשאלות יש לבין קולקטיביזם, בין גלובליות, בין מקומיות, דתיות וחילוניות. השיעור היחסי של בני הציונות הדתית ההולכים את השביל הוא גבוה מחלקם היחסי באוכלוסייה. כן? יש לנו, מצד אחד יש לנו הרבה פטריוטיזם כשאנחנו מדברים עם אנשים, אבל הם מדברים על סלידה שלהם מהפוליטיקה, מהממסדים הפוליטיים, ממפלגות וכיוצא בזה. הם רואים בשביל מקום נקי בהשוואה למה שהם רואים כמקום שהוא מלוכלך, נגוע בשחיתות וכדומה. מצד נוסף יש קבוצות שלא הולכות את השביל, הציבור הערבי הולך מעט מאוד, יש כמה יוזמות שמנסות לעשות את זה, הציבור החרדי הולך מעט מאוד, וההחלטות על השימור והשינוי של התוואי הן החלטות שצריך הרבה לחשוב עליו. אז עכשיו היה ויכוח על התוואי, ובזה אני חושבת שאני אסיים. כאשר עשו את התוואי בהתחלה, חשבו שיחצה את המדינה מצפון לדרום בקו ישר יחסית, התברר שזה לא הולך טוב, זה גם קצר, אם הולכים, זה גם לא נוח וגם קצר, והשביל מזגזג. זה אורי דביר, יש פה טעות הקלדה, הוא אמר, זה חלום, לאט לאט המציאות הפכה על פנינו, זה ברעיון שהוא נתן לעיתון, הסתבר שלטייל בשומרון אפשר רק בליווי של גדוד צה"ל, וכיום כל השביל עובר בקו הירוק. על ההחלטה הזאת קמו עלינו מימין ומשמאל, הוא טוען שהשיקולים לחלוטין לא היו פוליטיים אלא פרקטיים, אבל הוא ספג אש מכל הכיוונים, מהימין הוא ספג אש מפני שזה לא חצה את הקו הירוק, ומן השמאל הוא ספג אש מפני שהייתה איזושהי אמירה שמתוכנן גם שביל מזרחי, הוא לא יצא אל הפועל, אבל יש הרבה, הוא יוצא עכשיו, תכף אני על זה אני מיד מדברת, הוא לא יצא בתקופתו של אורי דביר אל הפועל, אבל הוא יוצא.
ובאמת הנושא הזה היה אינסופי. הם, אנשי השמאל תעלו שזה צריך להיות מוגבל לתחומי הקו הירוק, וגם אמרו אם יחתם הסכם שלום שהשביל לא ייקטע. עכשיו מה שקורה באמת עכשיו, יצאה יוזמה מבית ספר שדה כפר עציון, לסמן שביל ממזרח לקו הירוק, ונכנס לזה אלמנט ממשלתי, השר יריב לוין אימץ את זה בתור בייבי שלו, קם צוות בין משרדי, בינתיים הוחלט להקצות לשביל 10 מיליון, מן הסכם יוקצה לו יותר, אם אכן ירצו לתחזק אותו ולשמר אותו. וכאן זאת הייתה תגובה, אסור לשים על שקף כל כך הרבה מילים, אבל אני רק רוצה שתתרשמו מזה, זה מה שכתב מאיר שלב על ההחלטה לפתוח את השביל המזרחי, ורק אני אקרא קצת, קראתי השבוע ידיעה על שביל ישראל, קראתי כי אני אוהב שבילים, הידיעה שקראתי סיפרה על תוכנית להקים שביל ישראל אלטרנטיבי שיהיה מושקע ויסביר פנים יותר משביל ישראל הנוכחי ויוקמו בו בקטות לינה ונקודות מים ושאר שיפורים. לכאורה צריכים אוהבי הארץ להתמלא ביצה בגיל, אבל בפרויקט הזה מעורבים שר התיירות יריב לוין ואנשי בית ספר שדה כפר עציון, והם מתקשים להסתיר את המטרה האמיתית. כבישת שביל שיעבור בבקעה ביהודה ובשומרון ששביל ישראל הנוכחי לא עובר בהם. הם קוראים לו בשם המשמים שביל ישראל המזרחי, אבל מתכוונים לשביל ארץ ישראל, לצד שביל ישראל. השביל של השר לוין ושל המתנחלים עתיד להיות שביל ממשלתיים, תקציבים ממשלתיים, שאיתם יבואו הניהול התקציבים, הפוליטיקה והפיקוח. וכבר אפשר לראות, לתאר מה יקרה כאן בקרוב. פה יהיו מספר פקסים של פתיחה, השקה וחנוכה. ראש הממשלה ישתתף בכולם, יצטט בכולם. זה מאיר שלב, זה לא אנוכי. כמה חודשים יעברו, מתנים יתחילו ללכת בשביל החדש. ובמהרה התברר שהוא עובר בקרקעות פרטיות של פלסטינים. שר החקלאות יממן מתקציב משרד החקלאות בניין של גשרים תלויים והטיילים ילכו בהם. במהרה יגיעו הפלסטינים, יזרקו אבנים ואז נחפור לשביל מנהרה. השר בנט יגיד שזו חרפה לאומית וידרוש את צה"ל יאבטח את השביל. לצורך זה ייבנו לאורך השביל מגדלי תצפית ושמירה וכולי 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 וכולי. בקיצור, עכשיו כשזה הופך להיות כבר קונקרטי, אז באמת הכפפות מוסרות והצדדים שולפים את החרבות. עכשיו, כמו שאמרתי, לא כולם הולכים, ואת זה אני אדלג עכשיו. מה שמעניין מאוד זה כשאתה מדבר עם אנשים שהולכים את השביל על האחרים, נדמה להם שהם מצאו את ארץ ישראל העבודה והיפה והנפלאה, וזה רק כמה ציטוטים ממה שאמרו. חוויה מאוד אופטימית לעשות את כל השביל, אתה מותק מהחדשות, אתה חוצה את הארץ, פוגש רק אנשים טובים, אנשים במצב החיובי שלהם. לאור אכזבה והתסכול מהמדינה והפוליטיקה, שביל ישראל היה הזדמנות להחזיר לעצמי את האמון בישראלים. דרך השביל למדתי לאהוב את הארץ, למצוא את האנשים הטובים, לראות את הנופים המיוחדים. זה קצת כמו לצאת לחול ולהתנתק מהלחץ היומיומי, אבל בלי להראות אוהב את הארץ. על השביל יש תחושה של אחווה, יש משהו באנשים שהולכים את השביל, אין באחרים, אהבת הארץ אולי. השביליסטים הם אלה שמאמינים במדינה שלנו, בארץ שלנו, לא רואים את הארץ מאוטוסטרדה, אלא צועדים ברגליים וכו' וכו' וכו'. שתדעו לכם שאנשים מכניסים את העובדה שהם הלכו לשביל ישראל היום לקורות חיים שלהם, שהם שולחים למעבידים, ומעבידים אמרו לי שהם רואים בזה איזושהי אמירה לגבי אישיותו של האדם. הם אמרו, זה כמו שהוא היה רשגד בצופים, זה כמו כשהוא שרת בסיירת מטכ"ל, זה גם משהו אחר. זאת אומרת, אנשים גם בעצם גוזרים איזשהו קופון בסופו של דבר, ויש פה עניין של הכרה חברתית מסביב לעניין הזה. כמה תעשייה לאורך השביל של צימרים, של הסעות, של התמנות מים, של מכירת אוכל. למעשה זה היום פרויקט שמגלגל מיליונים. אף אחד לא עשה את החשבון איזה כלכלה קמה מסביב לזה, אבל זה לא ספק היום משהו הרבה מעבר לסימון בשלושה קווי צבע שהולך מן הצפון אל הדרום. ומבחינה מספרית אנחנו רואים איזושהי האטה. זאת אומרת, כשהשביל התחיל הייתה בהדרגה עלייה מסוימת,
ויש התייצבות במספר ההולכים, ועכשיו יש כבר קצת ירידה. לעומת זאת מתחילים להגיע לכאן אנשים ממקומות אחרים. ואחת מהשאלות איך להמשיך את השביל ולהחיות אותו ולהשאיר אותו באופן כל כך בולט יחסית לשבילים אחרים, ועל זה יש שתי תשובות. אחת זה באמת להביא הרבה יותר הולכים מבחוץ, לתמוך הרבה יותר בפרסום השביל במדינות אחרות, והדבר השני זה לעשות לו עיקופים שנכנסים לקהילות, כי חלק מהמגמה בהתחלה הייתה להרחיק את השביל ממקומות מגורים, וכעת באים אנשים כמו, לא יודעים, מתמכרים את שי הגל למשל מן הדרום, שהוא אחד מההלכים הכי מיודעים ידועים ומיודעים, והוא עכשיו בונה את שביל הקהילות בנגב, הם רוצים לחבר את זה ככה ששביל ישראל, גם לגבי אנשים שכבר הלכו אותו, יהיו בו אטרקציות חדשות, כי אנשים מחפשים דברים חדשים. בקיצור, השביל הזה הוא באמת, מישהו זרק כאן בהתחלה, הוא חלק מפעילות הפנאי המאוד מאוד פורחת היום במדינת ישראל. יש כאלה שהולכים לג'ים, יש כאלה שלומדים לטעום ליינות, יש כאלה שעושים מקרמה, ויש כאלה שהולכים בשביל ישראל. תודה רבה לכם.